מה שדיברנו בשבת על דברי רש"י, לא תסור לדבר אשר יגיד לך ימין ושמאל, אפילו אומרים לך ימין שמאל ועל שמאל ימין, רש"י בשם הספרי, שזה דבר קשה להבין. תשובה, אמרנו שבירושלמי כתוב בתנאי שאומר לך על ימין ימין ועל שמאל שמאל, אבל לא על ימין שמאל שמאל ימין. סתירה, ספרי ירושלמי, הזכרנו, אמרו האחרונים, תלוי מי המדבר. אני אדם פשוט, אני לא מבין, אז הרב אומר ככה, זה נראה לי שאומר על שמאל ימין, על שמאל, אני שותק, אני לא מבין מי אני, מה אני, הדל וחדל. אבל אם אני תלמיד חכם ולמדתי הרבה תורה, אפשר לספר לי סיפורים, ואני רואה שהוא טועה. לכן אני לא יכול, נגיד הוא אומר שזה כשר וזה לא כשר, אני לא יכול לתלות את הקולר על צווארו ולאכול את זה, כי הרי אני יודע שהוא טעה. והנה דברים של הרב דוב לנדו, תלמיד חכם גדול, גאון בבני ברק, תלמידו של הרב הרש, של הרב שח. הרב שח יזם להקים מפלגה דגל התורה, נכון, דגל התורה, לפרוש מאגודת ישראל ולהקים דגל התורה. למה? זה לא הנושא. על כל פנים, הרב דוב לנדו לא הסכים, וזה לשונו, באיגרת שהוא כתב. הוא כתב באיגרת חסויה, אבל אין אצלנו חסוי, אחרי כמה ימים כבר זה מתפס בכל העיתונים. אקווה כי בעתבות הדברים הנ"ל לא ייתנו נגדם טענות ידועות ברוח המוסכמות והמפורסמות, כגון כפר אור הזקן, או למשל כן דעת תורה, או אסור להתנגד אפילו בחיוזה לדעת גדולי הדור, או כל מיני חידושי הלכות שנתחדשו לאחרונה וגם לא לאחרונה בסוגיית ימין ושמאל, ושמאל שהוא ימין וכיוצא בזה. ואם בכל זאת ייתנו, אומר רק זאת בלבד: כל אותם הדברים טובים ונחמדים מוכרים לנו היטב מאז ומתמיד. במחילה, לא היום נולדנו ואיננו נערים וקטנים, לא מבחינת הגיל ולא מבחינת הכרתנו את הנושאים הללו, לא מהיום ולא מאתמול. ובוודאי שלא אתה יאלפונו דעת ובינה בהם, וכבוד המאלפים במקומם מונח. במה שבוננו אותנו היטב היטב רבותינו הקדושים מצוקי ארץ, אשר ממהם הנאמנים שתינו בצמאון מקור תורתם הנשגבה, וכו' וכו'. כלומר, לא יספרו לי סיפורים, אני לא נוטלתי את דמול, ולכן מותר לי לומר שאני לא מסכים עם הרב שח, נקודה. ותקפו אותו קשות על הדבר הזה. הוא היה תלמיד חכם גדול, לא זוכר בני כמה הוא היה אז, גדול יותר צעיר מרב שח, ודאי לא מעמד של הרב שח. הוא אומר, אני לא מסכים, לא מסכים. אבל הנה דברים שהוא כתב בהזדמנות אחרת לפני כמה שנים: בית האחרונה קם מתריס נגד זה בטענות כזב, ושב אותו לעצמו בנימוקי כחש ובוקי סריקי, ופועל ביוזמות חמורות ומסוכנות על מנת לשנות את סביון עולם התורה ולמעט לומדי התורה, ומשפיע על שומיו לסור מהנהגת דת תורה לחצוב בורות נשברים, ואף מסתייע באלו אשר תכליתם לאבד את היהדות החרדית, השם ירחם. ביקורת על רב שהוא לראות הוסר מהנהגת דת תורה, אבל זה בדיוק מה שהוא עשה, הוסר מדת תורה, ועכשיו הוא מתקיף רב אחר. לא, הוא פרסם את זה ברבים, הוא לא אומר מי זה, אבל כולם יודעים מי זה,
זה הרב לייבל. אתם לא יודעים מי זה, כי אתם לא כל כך חרדים. הרב דוד לייבל. אגב, הרב דוד לנדו, הרב דוד לייבל. דלת למד. הרב דוב לנדו והרב דוד לייבל. הרב דוד לייבל הוא תלמיד חכם גדול, היה תלמיד של הרב שך, למד חברותא עם הרב שך, והוא הקים רשת כוללים. בסדר, אני אקרא עם כוללים רבי עקיבא עגר. הקים ישיבת רבי חיים ולוי, השומרים מבריסק, אין בעיה. הקים רשת אחוות תורה. מה זה אחוות תורה? כולל בשביל לומדים. הקים מכללת GBH שעובדים ולומדים תורה, לומדים שש שעות. אבל התחלה זה היה נקרא אברטק, אברך שעוסק בטכנולוגיה. איך קוראים לזה? הייטק. הוא עשיר, הוא הקים מפעלים למחשבים, יש לו לא זוכר כמה, 10 מיליון, והשקעות מארצות הברית 4 מיליון דולר. הוא גם עם לב טוב מחלק כסף וזה. אז זה קרא אברך, אברטק, וצעקו עליו, מה זה אברכי, זכרו ללמוד תורה, מה אתה משלב, לימודי חול, נזכרת לימודי תורה, דבר חמור. שינה את השם. GBH, Jewish Brain in High Tech. מוח יהודי בהייטק. אחר כך הוא הקים בית תוכנה רב-טק, כדי למצוא פרנסה ללומדים באבריטק. אחר כך הוא הקים ישיבת מטיפת התורה ודעת, שלומדים תורה עם לימודי חול. אחר כך הוא פעל להקים בצהל חטיבה חרדית, שחרדים שלא הולכים בצבא, שלא לומדים, אנשים שלא לומדים תורה, הרבנים החרדים מסכימים שילכו לצבא. אפילו אחד אמר לו, זוכר מי, שמי שלא לומד תורה ולא הולך לצבא יש לו דין רודף. אולי הרב שך, בגלל שזה מחליש, ילחמו כל הישיבות. בסדר, ללך לצבא. אבל להקים חטיבה חרדית בצבא, אוי ובוא. בקיצור, הוא סובל הרבה ביקורת מכל הכיוונים, אבל לא אכפת לו. הוא חושב שהוא צודק. אומרים לו על ימין, שמאל, שמאל, ימין. הוא לא שומע. במלחמת ברזל, חרבות ברזל, הוא אמר תורה מגנה ומצלה, מגינה ומצילה, על מי שלומד, אבל לא על אחרים. מה שאני לומד זה לא מציל אחרים. הוא חטף דברים קשים מאוד מאוד. זהו, זה יותר חמור ממה שאמר הגרדל הראשון. הגרדל חלק הרב שך, כי הרב שך הקים נוסף לתורה, לקדושה, לישיבות, מסגרת חילונית מפלגה. אבל הוא, הגרדל השני, מכניס לימודי חול וצבא והייטק בתוך הישיבות. לא כל הישיבות, וגם הקים ישיבות שהם לומדים תורה יום ולילה וכו' וכו'. אז זה יותר חמור. אבל
הוא טוען, למדתי את הדרך הזאת מהרב שך. כי הנה הרב שך לא שמע לדעת תורה וכי מפלגה. הרב דוב לנדו, אני למדתי מהשך. מהרב שך, חוליק על הרב שך. הרב ליבל, לא. אני לא יודע, יש לי סברה שזה בגלל שהוא חרדי צרפתי. טוב, חסר, עלה בגיל סייר, למד בפוניביץ', למד בישיבות של החרדים בצרפת. החרדים, הצרפתים, הם צרה צרורה לחרדים פה. כי יש להם השכלה כללית, הם יודעים מקצועות וזה. מה שהציונים, הכופרים, עם הכיפות הסרוגות, יודעים שזה לא הם. זה לא מפחיד, אבל הם חרדים. במה זה מתבטא? הם נגד המדינה, אז הוא חרדי, וכן הלאה. אבל יש להם השכלה, ויש להם, הנה, מה שהוא רוצה. נקים מוסדות מורכבים וכו' וכו'. אז גם הוא אומר, מה, אם אני חושב שלא צודקים, מותר לי לסור ימין ושמאל. נזכרתי דרוש. אפילו אומר לי, ימין שמאל, שמאל ימין, וזה. זאת אומרת, הוא יושב מולי, הרב שלי. אז הוא אומר על ימין שמאל, שמאל ימין, כי אצלי זה מתהפכות. הידיים. כמו שהייתי, לא זוכר בו הייתי. אצל רופא, הוא אומר, תלחץ על יד ימין. לא, לא, על יד שמאל, כי אצלו זה בצד שמאל. טוב, עד כאן הסוגיה הזאת. רגע, רגע, אתה חולק עליי? מה עם דעת סטוירי? נו, מה? אני מפרש כמו שהרב אמר שהחלות בין הירושלמי לצריכלי ומסביר ככה? אחרונים. גם זה אני צריך לזכור. תגיד תודה. שואלים אותי שאלה ואני זוכר את התירוץ. אני אומר, זה אחרי מי אמר. אתה מסולק. לא זוכר. לא, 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 לא. אתה תחפש, זה העונש, ככה הוא לא ישאל יותר שאלות. אתה לא זוכר מי האחרונים? אתה מסוג. אם הרב מסכים לגבי הגדל הראשון או הגדל השני, לגבי הוותק וה... תראה, להקים מפלגה חדשה, אני לא יודע מה היו השיקולים. לא יודע, לא יודע למה, לא שאלו אותי. אם נקים, אז נעלבתי, ואני לא מתערב בזה. אבל הגרדל השני הוא צודק. שיש ישיבות שלומדים תורה. עכשיו, אצלנו הרב ציודה התנגד. בישיבה רק לומדים תורה, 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 תורה. לא לומדים חול. חול זה טוב, חול זה נפלא, הכל, הכל, הכל. אבל לא מכניסים חול. אחד רוצה ללמוד חול. ילך בערב, אבל לא חלק מהישיבה. ילך בערב, ילך פה, ילך שם. כמו שיש הרבה ישיבות באמריקה. באמריקה אין מלגה. אז מי שרווק, לומד בישיבה. מי שנשוי, או שעוזב את הישיבה, נכון, בסטמח עוזבים את הישיבה כשמתחתנים, נכון? שנה, שנתיים. אבל בערב הולך לקורסים באוניברסיטה, לומד מקצוע וכו' וכו'. מה זוכר פעם? למה אתה לא עולה לארץ? כי אני רוצה ללמוד מקצוע. ובישיבות בארץ לא נותנים ללמוד מקצוע בערב. חרדי אחד אמר. אז הרב ציודה לא רצה שירבבו. הוא צודק. ישיבה זה ישיבה, רוצה ללמוד מקצוע, הוא רוצה ישיבה. שלמד מבחוץ. אבל כנראה אצל החרדים זה לא הולך. צריך להקים מכללה וכן הלאה וכן הלאה. מכללה חרדית, זה... חטא לא ילכו, לא ילכו לאוניברסיטה, אוניברסיטה יתקלקלו. אני לא בקיא בכל השיקולים, זה לא הנושא שלי.
רק דיברתי על הנושא הזה, ימין שמאל, שמאל ימין. לא יכול לומר, אני מצמא. לא יודע, שיקולים בעד, נגד, הגרדל, בסדר. הרב דוד לייבל, לייבל. עד כאן השאלה הזאת. זה שאלות של המכינה. האם האסלאם נחשב לפני שהקימו מכינות? הרבה תלמידים באו לישיבה שלנו או מרכז הרב ללמוד שנה. הוא רוצה ללמוד תורה, הוא אוהב את התורה, אוהב, הוא לא רוצה יותר משנה. בסדר גמור, מה הבעיה? הקימו מכינות, הרבה יותר טוב. יודעים שרק באים לשנה, זה בנוי, זה תוכנית לימודים. האם האסלאם נחשב לעבודת כוכבים? מה? אתה כבר את השאלה הזאת. דיברנו. האם מותר לסחור עם מוסלמי? דיברנו. האם בת יכולה ללמוד גמרא? לא. כתוב בשולחן ערוך, וברמב"ם, ובגמרא, שלא. כל המלמד מלמדה טיפלות. טיפלות, הפירוש טיפלות זה שטויות. הרש"י אומר יותר חרוד. זה, היא שומעת דברים, אחר כך היא מעקמת, היא מרמה, היא עושה עבירות, במסווה של תורה, וכן הלאה וכן הלאה. לכן נפסק בשולחן ערוך, שלא תלמד גמרא. מה היא יכולה ללמוד? סידור, אז צריך להתפלל, צריך להבין מה כתוב בסידור. רמב"ם מורה נבוכים אומר שכל יסודות האמונה בסידור. אז מי שלומד סידור יודע כל יסודות האמונה. חומש, תנ"ך, מחלוקת אצל הפוסקים החרדים, חומש, תנ"ך, עם פירושים מעמיקים או בלי פירושים מעמיקים. טוב, הלכה ודאי צריך ללמוד. לא יכול הלכה, רק את ההלכות, בלי הפלפולים. מוסר, כן, ודאי מוסר. אמונה, הם קוראים לזה מחשבת ישראל, גם. הקיצור, הלוואי ואנחנו נגמור כל החיים מה שבת חייבת ללמוד. אבל גמרא, זה לא, יש לה ראש אחר. יש ראש גמרא, יש ראש לא גמרא. ראש איש ואישה, זה לא אותו בניין, לא אותו מבנה. אתה מביא מוח של אדם מת, שמרחם, מראה לו חוקר, איש, אישה. יש שתי אמיספרות במוח. האמיספרה השמאלית היא יותר ניתוחית, אנליטית, מדויקת, מדעים וכו'. האמיספרה הימנית יותר סינתזה, הכללה, רגש, לא יודע מה. עכשיו, יש חיבור בין המספרות. אצל הגבר, החיבור הוא בתוך המספרה. המספרה מתבשלת עם עצמה. ולכן הוא מאוד חריף בזה ובזה. אצל האישה, יש חיבורים בין המספרות. ולכן, יש לה אופי יותר רחב, יותר פתוח, יותר עדין וכו' וכו'. גמרא זה ההמיספרה השמאלית. זה לא הימנית, זה גם לא חיבור בין ההמיספרות. כמובן, חז"ל שאמרו את זה לא ידעו מה קורה בהמיספרות, אבל כנראה משה רבינו מפי השם ידע. לכן בת שלא יכולה ללמוד גמרא, אם כי כל כלל יש עושים מן הכלל. הייתה הבת של אחד מגאוני בבל, שכחתי שמו, שהייתה ראש ישיבה.
ונותנת שיעור בעיון מאחורי וילון. אבל אסור להסתכל. יוצא דוף. הייתה הבתולה מלודמיה, שהייתה תלמידה חכמה עצומה. תלמידי החכמים באו לשמוע את השיעורים שלה. הם ישבו בית הכנסת, והיא ישבה בחדר קטן, לא ראו אותה, שמעו. בסוף היא התחתנה, הבתולה למדיר, אז היא התגרשה כי זה לא... זה הפריע לה. כך גרתה לארץ. יש הקבר שרבותו מלודמיר, לא זוכר איפה. הפמיניסטים למיניהם עולים לקבר שלה. היא הייתה חרדית קיצונית, הבתולה מלודמיר. כתבתי ספר עליה, שנקרא הנערה מלודמיר. אמרו לי, זה לא יפה, בתולה וזה. טוב, שאני... נערה מלודמיר. זה ספר בשביל ילדות. יש מלמדת תפילות, הרב הסביר את זה מצד המסוגלות המוחית, כלומר, מצב נתון שיש היכולת מסוימת, אבל כל ילד יש לו מצב נתון של מפתחים את זה, כל דבר מפתחים, ולמה מצליח, מה שמצליח, האם זה מצב אידאי שלא צריך להגיע אליה, או בגלל שזה מצב נתון, אם זה מצב נתון, אתה אומר, כל יכולת שכלית ניתנת לפיתוח. לא. מידות טובות, כן. יראת שמיים, כן. יכולות צריך להיות, לא. המלאך, שאחראי על ההיריון, שקוראים לו דומה, מסרת חגיגה, לזור תת זין, מביא את הטיפה לקדוש ברוך הוא. הוא יהיה גבוה, נמוך. אולי אפשר לשנות, לקחת מנמוך, לעשות אותו גבוה, לא. הוא ניסה, רב דוד כהן, משכו, לא, לא, לא. זה יהיה אפשר. זה הקדוש ברוך הוא מחליט. הוא מחליט אם יהיה חכם או לא, או שחל. זה עניין של מבנה המוח, שיגיע לא כל אחד יש לו ראש מתמטי. כמעט אף אחד אין לו ראש מתמטי. בסדר. אבל מי שאין לו ראש מתמטי, ודאי שהוא יהיה יותר טיפש אם הוא לא ילמד. אז היא צריכה ללמוד, כבר אמרתי קודם. הלוואי ונספיק ללמוד כל מה שהיא חייבת ללמוד. לא, אז גם מי שלומד 8 שנים גמרא, אז הוא לא למד כלום. כי הוא גבר, לפי זה. גבר, לא מבין. גבר, יש לו... גבר, יש לו ראש של גמרא. כל עם ישראל חייב ללמוד גמרא. רמב״ם. שליש, שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. אם הוא לא מצליח, לאט לאט נקדם אותו. וכולנו רואים, חלשים בגמרא, ולמדו לאט לאט, נעשו תלמידי חכמים גדולים. כי יש לו ראש גמרא. לבת אין ראש גמרא, אבל לבת יש ראש לדברים אחרים. כל מה שאומר, את הגמרא. משדלתו בדברים, רש"י, מפתה, היא יודעת לרדת לרגש של הילדים, לא רומם אותם, לסגב אותם, לא כמו בעלה, שבעלה מטטה. הבנת? בעלת המטטה. בסדר. כזה קשוח וסגור, ולא מקשיב, ולא זה. כמו שאחד אומר לי, אשתי חסר לה בורג. אמרתי, אני יודע, ולך חסר גם בורי, גם אום. בסדר. אני לימדתי במקומות שונים. לא יודע, זה... מי? וגם במדרשות. מה שלוקח, בחור, 3 שעות להבין, היא מבינה ב3 דקות. היא מבינה נכון. בדברים שנוגעים לה. הנה, מוסר וזה. והבן... הוא מבלבל במוח, הוא מתפלסף, והוא לא מבין. קיצור, נולדת בצד הלא נכון. אז כשהיינו בכיתה א', היו לנו מריבות. מי יותר שווה, בן או בת? מחלוקת. הבנים אומרים בן, הבנות אומרות בת. הבנים אומרים, הבנות הן טיפשות וזה, והבנות אומרים, הבנים הם טיפשים. הם זבל, אנחנו קופסים בחבל, והם זבל בחבל. עכשיו,
זו התלבטות קשה מאוד. אז התלבטתי קשות, אם להיות בן או בת. בסוף היה לי פתרון יצירתי מבריק, שאני ממליץ. התחתנתי. אז יש גם אחד כזה, גם אחד כזה. זה פתרון גאוני, שהרבה לא חשבו עליו. קיצור, יש לה ראש אחר. וגם אנשים, אין להם אותו ראש. חלק זה נרחש, חלק זה מולד. יש תכונות אנושיות שהן מולדות, ויש שהן נרחשות, ויש שהן באמצע. עכשיו בפסיכולוגיה לפעמים אומרים ככה ואומרים ככה, השם אומר זה. זאת אומרת, יש לו קלות לרחוש את הדבר הזה. הרמב״ם גם יודע את זה. הלכות דעות פרק א', מידות, טובות הוראות, מלידה. הוא ככה נולד, התינוק חמוד, שקט. יש תינוק, זה רמפס, מותג נדובו. האמא לוקחת אותו בעגלה. היא מדברת עם שכינה, מכניס את היד בתיק של השכינה, זורק הכל, לביוב וכן הלאה. זה מולד. יש דברים נרחשים. עכשיו, מידות טובות, גם אם זה מולד, אפשר לשנות. שנאמר, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז אפשר לשנות. אבל כישורים אינטלקטואליים, זה לא מדויק שאפשר לשנות. אתם חושבים שגויים הם מתאימים ללמוד גמרא? בקוריאה הדרומית, נכון? עשו מחקר, למה היהודים כל כך חכמים? כי הם לומדים גמרא. אז הם החליטו ללמוד גמרא. נו באמת. יש להם ראש של גמרא, יש להם ראש של גוי. המכונה ביידיש, הגוישנקופ, ראש של גוי. הוא מעשה, בפרופסור גדול, אמר לרב, תלמד אותי גמרא. אמר לו, לא, זה לא בשביל גויים. אתה מתנסה, אז טוב, טוב, טוב. נעשה לך תרגיל מקדים. שני אנשים עובדים על הגג, אחד ונפלו דרך ארובה. אחד מלוכלך, פיח, ואחד נקי. מי יתרחץ? הפיח יתרחץ, השני לא. לא. הפיח רואה את השני שהוא נקי, הוא מסיק שהוא נקי. הנקי רואה שהשני יש לו פיח, הוא מסיק שיש לו פיח, והוא מתרחץ. של הבית. שני אנשים עובדים לגג, נפלו בערובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי מתנקה? המלוכלך ונקי. לא. יש המצאה כזאת, לא יודע אם שמעת עליה, ראי. ראי. אז הנקי הסתכל על המלוכלך, חשב שמלוכלך, המלוכלך הסתכל בריא, חשב שמלוכלך, חשב שני מתרחצים. של הג' שני אנשים נפלו בערובה, אחד נקי ומי מתרחץ, שניהם. לא. לא ידעת על דבר כזה, שראי, לא כל אחד מסתכל. אז הנקי הסתכל בראי, ראו שהוא נקי, המלוכלך הסתכל בנקי, חלישו נקי, אף אחד לא התרחץ. של הארבע. שני אנשים מדרגג, נביאו ארובה, אחד נקי ומתרחץ, שניהם מתרחצים. לא. הנקי מסתכל בראי ורואה שהוא נקי ולא מתרחץ, והמלוכלך מסתכל בראי ורואה שהוא מלוכלך והוא מתרחץ. איזה פתרון גאוני, לא חשבתי על זה. של החמישית. שני אנשים עובדים על הגג, נפלו בערובה, אחד נקי ומלוכלך ומתרחץ, זה זה. אתה באמת חושב ששני אנשים נופלים בערובה ושוברים עצמות, אין להם מה לעשות אלא להסתכל בראי ולהתרחץ? לך, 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 לך מפה. אין לו ראש בשביל גמרא. אוקיי. ושום דבר לא יעזור. טוב. יש חובה לאישה ללמוד תורה או שזה... מחלוקת. הרי כתוב שבדקו בזמן חזקיהו המלך ולא מצאו איש ואישה ילד ילדה שלא מקיים בטומאה בטהרה וכולו. אם כן, מצווה ללמוד תורה. תרצו כבר המהר"ל
בין הסוגיות, אין לה מצווה ללמוד תורה, יש לה מצווה לדעת תורה. זה שתי מצוות, ללמוד ולדעת. חקירה ידועה, יש מצווה לדעת או ללמוד, מה אין אף כמיה? אם יש מצווה לדעת, עכשיו שאני יודע את הכל, אני יכול ללמוד לימודי חול, כמו ששאל בן דמה בן אחותו, שרמה יאל, אני שיודע את כל התורה כולה, האם אני יכול ללמוד תורה חוכמה יוונית? לא. והגית בו יום ולילה. כי יש מצווה ללמוד. אם אני לומד יום ולילה, כל החיים אותה משנה, אני מכיר מצווה ללמוד, אבל לא מצווה לדעת. אז אישה יש לה מצווה לדעת, אין לה מצווה ללמוד. איך אפשר לדעת בלי ללמוד? מהבית. היא לא צריכה ללמוד ללכות כשרות. היא רואה במטבח. ללכות צניעות. היא רואה אימא שלה. ללכות לשון הרע. מה שמדברים. היא לא צריכה שיעורים בחינוך פורמלי, הנקרא חלאפ. אלא בחינוך בלתי פורמלי, הנקרא חבלאפ. לא חפלאפ. חבלאפ. היא לא צריכה. זה לא חייב להיות מאורגן וכולו. אבל אמרו גדולי ישראל, עכשיו זה בלתי אפשרי. רוח רעה נושבת בכל, משחיתה את הכל, מקולקלת את הכל. אין ברירה. חייבת ללמוד. אחרת היא תלמד שקרים ובלים ושטויות. שזה חודר דרך העיתון והרדיו וטלוויזיה ואינטרנט וכל הכיוונים. לכן הקימו בתי יעקב ומכללה ומדרשה ואולפנה וכו' וכו'. אבל מכך הדין היא לא חייבת. הוא מעשה ברב גדול שלמד 10 שנים בישיבה שלנו, אתה יודע, הוא רב גדול, ולימד 10 שנים בתלמוד תורה, אתה יודע, רב גדול, נוסף לכך אני נוסע איתו כל יום הלוך חזור, אז זה ודאי רב גדול. שאל אותי שאלה על פרשת השבוע, עניתי לו. הוא אמר לי, איפה זה כתוב? זה מחלה תמיד לשאול איפה זה כתוב. וזה זכרתי. זה כתוב בספר צאן ארנה, שנשים אשכנזיות למדו. ביידיש צאן ארנה. הוא אמר, אתה יכול להביא לי? כן. טוב, יש לי בבית בעברית, לא ביידיש. פרשת השבוע, פירושים, ראשונים, אחרונים, גמרות, מדרשים. ונשים ידעו כמעט בעל פה את הצאן ארנה. והוא לא יודע. הוא אפילו לא יודע שזה קיים. אתה ידעת שזה קיים עם צאן ארנה? כתוב על זה, על התרגום, מוזכר שם. מה? איפה? שם מקרא לך תרגום. השם יחבר את הארגון. משתם שולחן ארוך. המשתם בורם. המשתם בורם, מזכיר. טוב. הקיצור, אבל עכשיו אי אפשר לסמוך. סבתא שלי לא למדה בשום בית ספר, בשום כלום, מכלום בכלום. אבל היא ידעה את הכל. כולל תרבות כלל אנושית. היא גם ידעה. הגיעה לצרפת, לא ידעה מילה צרפתית. רוצה ללכת למקור לקנות תפוחי אדמה. שאלה, איך אומרים בצרפתית תפוחי אדמה? פום דה טר. כל הדרך אמרה פום דה טר, פום דה טר, הגיעה לשם שכחה. אז במקום לומר פום דה טר, היא אמרה פום פדור, שהיא פילגש של המלך לואי 16. היא ידעה את השם של הפילגש שלו, שאתם לא יודעים שם פילגש שלו, ולא יודעים אפילו מי זה לואי 16. היא ידעה. ולימוד בלתי פורמלי, לא חייב להיות. אבל בימינו זה לא שייך. צריך להיות בית ספר, ללמוד הכל. גמרא לא צריך, חוץ מיחידות. הפרישה בשם אמו. לפעמים יש פסקים, פרישה בשם אמו. אז לפעמים, לא יודע, זה לא דגם לחיקוי. מי דגם לחיקוי? שרה. רבקה, רחל, לאה. מי לא דגם לחיקוי? אסתר. אולי נלך להתחתן עם טראמפ? שבי. רגע, איזה נשיא ארצות הברית? היה לו בת שהתגיירה. טראמפ. מה? טראמפ. טראמפ. הבת שלו התגיירה.
התחתנה עם יהודים. כוש. התחתנה עם יהודים, התגיירה. כוש. לא, לא, לא. כן, כוש. זה השם של הבא. והם חרדים. ומקפידים, מה? אורתודוקסים. אורתודוקסים. מקפידים על קלה כחמורה. מה? זה מותר להתגייר, אסור להתחתן אישה. זה לא דגם לחיקוי טראמפ. אל תלכי להתחתן עם טראמפ. אלא אם כן זה פיקוח נפש, איך קוראים לזה, הוראת שעה, כלל ישראל. טוב, טוב. עכשיו תלך, הוא נשוי טראמפ? אפשר להרוג את אשתו להוראת שעה. כן. לפי מה שהרב דיבר קודם עכשיו, אלא בעצם הכל זה מציאות שקיימת, כמו זה הרב, זה מציאות נתונה. יש שכל, יש רובה, יש משקפת האופק. אז איך אנחנו צריכים לחנך או להתחנך אנחנו להערכה? בדרך כלל יש את הגאון הגדול שמעריכים אותו בגלל שהוא גאון. הוא לא אומר כלום, הוא נולד ככה. כאילו, אז איך מעריכים? איך מעריכים מה? ילד, על מה? אם הוא חכם, הוא חכם, הוא לא עשה כלום. איך אתה יכול לדעת אם ילד חכם או לא? לא, לא. על מה אני מעריך את הילד שלי? על מה יש את עצמי? על מה מעריכים ילד? מעריכים חבר, על מה מעריכים? על מה מעריכים ילד אותו חבר? מידות טובות, ויראת שמיים. אבל גם זה נתון. מה זה נתון? מידות טובות זה גם מציאות נתונה. לא, יש בריאה חופשית, אומר רמב"ם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ודאי. יום אחד אמר לי רכז התרבות, ליל שבועות אתה נותן שיעור לבנים, אני לבנות. בסדר המפקד, אפשר לדעת על מה אתה נותן שיעור? על יתן זובה. אני נותן שיעור על מצוינות. תגיד, זה מצוינות ליל שבועות? לא, מצוינות במידות טובות. קניתי, למה נותן שיעור לזה? מעריכים אדם, על פי מידות טובות וזה. וחכם, אז מה אני אומר חכם? חכם הוא להרע. אני מכיר אחד, היה חכם יותר ממשה רבינו. מכירים? בלעם. אז מה? אז כלום. אני מכיר תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה, גאון עולם, תלמיד מספר אחד בישיבה, ישוע נוצרי. אז מה? אז כלום. מה אתה רוצה? אני גם מכירה את דואג וחיתופל שהיו ענקים בחוכמה. אז מה? אז כלום. זה לא מרשים אותנו. העיקר שמשתמש בחוכמה לעבודת השם וכולו וכולו. טוב, עד כאן היום, לפני שעוד שאלות.